אנחנו לא יכולים, והלב דאג כשצבי צורח תתה, והלב רחוק היה בורח תתה, והוא לא יודע מי שמע מי ומי יתקן את מי במה מי אבל פתאום אשתו עמו אומרת באו לעזור ויש מזור משחקיה יפהפייה המתנדבות ממש רוצות עליו לשמור וכל בפנים אומר נותנים האם זה חלום והילדים שוב צחוק פתאום כי צבי הלך הוא לא רחוק יש לנו זמן לנשום אבא כאן ואמא גם ולא עצים עכשיו איתו לשום מקום וכל בפנים אומר נותנים האם חלום ואז מגיע לילה באירוח משפחה טובה מקום בטוח ואשתו פתאום עם שמחה ישנה בוא שמיל נוסעים לבני ברק עכשיו יש חתונה והיא אומרת שמיל נותנים באיזו ערת פנים פרטים קטנים זה מכובד, זה לא בושות תפסיק לחיות בהכחשות כל השנים ושמיל עייף ומתבייש למה נותנים כשצבי חזר, רב שמיל לא עזר חיבוק קצר עם ריח זר וזה ממש מוזר כי בכיסים יש חרוזים לבנים וגם חוטים ודבק חם מה היה במשפחה של נותנים? שמיל שואל וצבי שותק ושמיל שותק החיים שוטפים לילדים יש יריד אדיר אחי עומד שווה ומדובר בעיר מוזיקה ועוד דברים שמשמחים רק יש לנו את צבי זה לאחר ואז שמיל קיבל את ההזמנה אחרת הוא לא היה נענה נותנים ביקשו ממנו במילים טובות בוא תהנה בליל שישי לאבות מגיע שמיל מרגיש רגיל כולם סביב אבות לילדים מיוחדים הם בבופה והם בספה הם שבוכים על הרצפה וממש ממש מתפנקים כי יש דברים שמבינים רק בנותנים והסיפור בטשטוש גמור אבל לשמיל זה כבר די ברור במי אמור זה מרגש החבר'ה אש
והוא יודע שעל צבי שלו זה הדיבור. רק בנותנים מי יאמין, סיפור מדהים. רק בנותנים מי יאמין, סיפור מדהים. בואי רבי רבויסי, תקשיבו לסיפור הייחודי במסר העצום. סיפרו שם על ילד קטן, התנהגות מאתגרת. בלילה אחד למשפחה יש כבר הרבה ילדים בלב שבוער חסדים, והם אומרים שיבואו בשמחה. כולם עריפים מטובם על האורח, הם תמיד ככה מטעם נותנים. אבל הלילה כבר העפיל, לא נרדם הילד הפעיל, הוא רוצה רק ליטופים על הפנים. אוי הלב יוצא, הלב נשבר, הוא ילד קטן עם מוגבלות בבית זר. אז מה אם היום נגמר? אז מה אם עמוס מחר? עכשיו התפקיד שלנו ללטף כאן ילד יקר. הכל מנמנם, מנומנם, עפף נעצם, ואז מתעוררת האם, הוא נעלם. מזכיר לכם, זה לא ילד של האם, זה ילד זר. הכניסו אותו הביתה אמא בחום, זה כל כך ניכר. אבל הם שואלים לאן הוא נעלם, לאן הוא הלך אצלם. פתאום האישה מסתכלת ואומרת, הוא בחדר ממד, טיפס על סולם. בואי רבי רבויסי, זה חדר קטן, זה הביזנס שלהם, זה של העבודה. סלון של שמלות, תפירה מפוארת, והילד קורע מהר בדים. כאן שופך דבק חזק, שם גוזר גימור יקר. נזק נורא במספרים מפחידים. מזכיר לכם מוריי ורבותיי, זה לא ילד שלהם, זה ילד של זרים. או ילד קטן, ילד קטן, זה מסוכן. אומרת לו בעלת הבית בלב חם, בוא לחיבוק עוטף, או נלטף עוד פעם. אתה כל כך פעלתן, מעכשיו אני אשגיח עליך, אני לא אישן. בוא אליי ילד קטן. נותנים, הם אומרים לה מספיק, את עוצרת. שמעו את הבלגן, מה שקרה בבית, שכל דבר ניזוק והלך. אומרים לה נותנים, תקופה עכשיו את לא מארחת יותר, היו לך הרבה נזקים, יש עוד מארחים שמחכים, אבל הם מסרבים. הם אומרים כולם בלב בוער, אוי איך נעצור, איך נעצור, אוי דווקא עכשיו חייבים להוסיפו. איך מישהו לבד יכול לקחת עליו את כל העול? נותנים, התחייבנו לפעול. אוי איך נעצור, אוי איך נעצור, אוי דווקא עכשיו אנחנו חייבים להוסיף אור. איך מישהו לבד יכול לקחת עליו את כל העול? נותנים אומרים, אנחנו התחייבנו לפעול. גברים לא בוכים, אבל כאן קצת אחרת.
דמעות יש בשפע לא חסר. ורב שמיל, הוא הרגיש את הלב, את השותפות, את הכאב. וחרוזים לבנים שמצא, הוא זוכר. זה רגע נדיר ומפעים, חקוק למזכרת. פתאום הוא גם מקבל וגם נותן. שותפות בגידול הבנים, זה לא רק הוא, זה גם נותנים. אוי איפה צבי שלי, איפה צבי שלי, הוא שואל. אוי איפה צבי שלי, אבא חוזר. אוי איפה צבי שלי, צבי שלי, אבא תכף חוזר. אוי לא נעצור, לא נעצור, דווקא עכשיו אנחנו חייבים להוסיף אור. איך מישהו לבד יכול לקחת עליו את כל העול? בזכות נותנים, זו זכותנו לפעול. בואי ורבוי סי, פגשתי את שמיל בשביל לשמוע את הסיפור שלו. בחדר מוזיקה של נותנים יש חדר מאוד מאוד יפה. אני לא יודע מי מכם ראה אותו. כולו עץ שמחפה את הקירות. יש שם גיטרות, מנדולינות ועוד כלי מיתר. באמת שפע גדול. מערכת תופים, הכל באיכות טובה, אקוסטיקה, שאחד כמוני ואחד כמו רפי יודע שזה משהו ברמה ואיכותי. והוא מצביע לי, רב שמיל מצביע לי על שלט בצד שאומר, בוא תראה, אתה יודע מי בנה את הדבר הזה? מי בנה את החדר הזה? שתי אחים תאומים, קראו להם אושר ומיכאל וקנין, השם יקום דמם, שנרצחו ממש עכשיו בשמחת תורה. הם באו, עשו פה עבודה טובה, עם כל הלב, עם כל הנשמה. וממש רגע לפני שהיה חנוכת הבית של החדר הזה, הם נרצחו ביחד ועלו לשמיים. החדר הזה לזכרם, ואני רואה פה ככה, הוא אומר לי, שמיל, איך המפעל הזה של הנתינה זה משהו אינסופי. אחד נותן, וזה עומד לו לזכות. אחד מקבל, והוא בעצם עוזר לשני לתת. אין לתאר את מה שהוא עושה לנו, מה שזה עושה לנו באופן אישי. אני בטוח שגם בשמיים, לנשמות הללו, דווקא עכשיו, במלחמה הזו, בצער שעובר על עם ישראל, אנחנו כולנו בשליחות. אתה יושב שם, מדבר. הילד שלו של שמיל יושב ומתופף חזק, ואני בוכה, ממש. בוכה עם דמעות. אתה רואה את השמחה, את החוזק שיש מאחורי זה. אין לתאר ואין לשער. עכשיו אני אוסיף כמה מילים משלי באופן ספונטני. אוי, tu so ich